אור החיים הקדוש אומר בפרשת קורח, אומר ויש לקדוש ברוך הוא דרגות של רצון וחשק ושמחה, מה שהוא רוצה מהבריאה. אומר אור החיים הקדוש, המדרגה הראשונה שהקדוש ברוך הוא רוצה מהבריאה ושמח, זה בשיר ובשבח העולה משירת המלאכים. המלאכים כידוע משבחים את הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא שמח בזה. אומר אור החיים הקדוש, ולמעלה מזה, יש דבר שמשמח את הקדוש ברוך הוא יותר מזה. השיר והשבח והתפילות וההודעות אשר נשמות הצדיקים בגן עדן משבחות את הקדוש ברוך הוא. מכיוון שהם עברו את ניסיונות העולם הזה וחזרו להיות בגן עדן ומשבחים את הקדוש ברוך הוא, זה שמחה מאוד גדולה אצל הקדוש ברוך הוא. אבל אומר אור החיים הקדוש, ועליון וחשוק ולמעלה מן הכל, זה התפילות שעולות מהאדם כשהוא נמצא בעולם הזה. מדוע? מסביר אור החיים הקדוש, כי הגוף והיצר הרע והנפש הבהמית הם מונעות מאיתנו מלהתעצם ולהכיר את הקדוש ברוך הוא ולהתעצם באהבתו. ואנחנו לעומת זה משתדלים ומוסרים את הנפש ומשתדלים מאוד להתחבר לקדוש ברוך הוא מתוך מציאות של גוף, מתוך מציאות של יצרה, מתוך מציאות של נפש בהמית. אומר אור החיים הקדוש בלשון הזאת, וזה עליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל. אין דבר יותר משמח ועושה נחת רוח לקדוש ברוך הוא מהעבודה של יהודי בעולם הזה. ועד רבה, ואם האדם רואה שמתגבר עליו בכל מיני בחינות היצר הרע, ועם כל זה הוא מתחזק ומתעצם ללכת להתפלל מנחה, להגיד תיקון הכללי, לדבר עם השם, להתחזק באמונה, צריך לדעת שזה יקר וחשוב וחשוק ונחשק אצל הקדוש ברוך הוא יותר מכל התפילות וכל העולמות. וכל זה מדוע? בגלל גודל היצרה שבדור שלנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.